אחים יקרים, לפעמים יהודי, רוצה לעשות משהו בחיים. רוצה להקים בית, אבל אומר, תשמע, איך אני אתחתן הרב? אין לי מספיק כסף. איך אני יכול לעשות חתונה? אין לי מספיק כסף. רוצה להיכנס לאיזה דירה, תשמע כבוד הרב, איך אני אעשה את זה? רוצה להתחזק, לשמור שבת. הרב, אני לא יודע מה להרים את היד, כי אני לא בטוח שאני אצליח. תראה, הרב, אני רגיל לזה, אני רגיל לשם. הוא מפחד. אדם חושש. הוא לא יודע אם הוא יצליח, כן יצליח, יש לו איזה פחד. אומר רבנו יונה בספר שערי תשובה, תקשיבו למילים. כי יעזור השם לשווים, כאשר אין יד טבעם משגת. אומר רבנו יונה, מלמד אותנו שזה לא קשור לכוח והטבע שלך. יעזור השם לשווים, כאשר אין יד טבעם משגת. אין לך את הכוח, אתה צודק. אתה צודק בזה, אבל לא יש כוח. ואם הוא, חיברת אותו אליך, איך אומר הקדוש ברוך הוא לפני מתן תורה? ואשא אתכם על כנפי נשרים. אני לוקח אותך, אני טס איתך בשמיים. רק אל תפחד, לא לפחד. איך הקדוש ברוך הוא אומר לי, יהושע בן נון, אחרי שמשה רבנו נפטר? עם ישראל בלי משה רבנו, מה יהיה? יהושע, אף אחד לא יודע מה יהיה. והקדוש ברוך הוא פונה ליהושע ואומר לו, יהושע, חזק ואמץ ליבך, איך הוא אומר לו בפסוק? הלא ציוויתיך, חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחת, כי אם אחד אדוני אלוהיך, לכל אשר תלך. אל תפחד, אני איתך. את זה אמר גם דוד המלך לבן שלו שלמה המלך, חכם מכל אדם, רגע לפני שדוד המלך נפטר. תראו את הפסוק, אותו פסוק, דומה. חזק ואמץ, זה דוד אומר לשלמה. ועשה, אל תירא, ואל תחת, כי אדוני אלוהים, אלוהי, עמך לא ירפך ולא יעזבך. אל תפחד, אומר לבן שלו, אני הולך מפה. אבל תזכור דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא יעזוב אותך לעולם. אני אלך, אבל אלוקים חי וקיים, היה, הווה ויהיה. הוא תמיד איתך. אם אנחנו נבין שמה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו משכללים את זה כאילו לפי הכוחות שלנו. אם אתה רוצה לעשות משהו חיובי בחיים שלך, תזכור. יש מישהו למעלה שאומר לך, אתה לא יכול, אבל אני יכול. אני מוכן להיות איתך. בתנאי שאתה גבר, הולך קדימה. אתה לא מפחד. אם מה שהשם ציווה, זה מה שצריך לעשות, וככה הוא ציווה, אני עושה את זה, אבל אין לי כוח. איך אמר הסבא מנוברדוק? הוא אמר, אומר הסבא מנוברדוק, אף פעם לא בדקתי אם אני יכול או לא יכול לקיים מצווה. אלא אם כן, דבר אחד הייתי בודק, אם אני מצווה או לא מצווה. שאם אני מצווה, ודאי אני יכול. תשמע, אולי אני לא מסוגל, אין לו יכול למסוגל, אם השם אמר, אתה יכול. הוא אמר, ויהיה הוא ציווה, ויעמוד. אתה לא צריך לפחד, ואשא אתכם על כנפי נשרים. תתחיל לפעול, תעשה, אל תפחד. ותדעו לכם, אחים יקרים, הסוד של עם ישראל, בכל הדורות, מה הסוד של העם היהודי? אם יכול להגיד לי, הסוד של העם היהודי. בורא עולם. עוד? מה הסוד שלנו? למה אנחנו עם הנצח? ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אחדות, עם כשעורף. מה הסוד של העם היהודי? העם היהודי, נצח, נצח. עבר שעות, אינקוויזיציות. גלויות. 2000 שנה אנחנו בגלות. עם ישראל חי וקיים. איך יכול להיות? כי עם ישראל זה עם של מוסרי נפש. יהודי שווה מסירות נפש. מי שרוצה להתקרב למי שאמר והיה העולם, ולפעול בעולם הזה פעולות לא כמו כולם. לא להיות בטבע, להיות מעל כולם. לא בגאווה. אלא בלהשיג דברים גדולים בעולם הזה. אתם יודעים מה צריך? מסירות נפש. אי אפשר להתקרב לקדוש, אי אפשר לשמור שבת, אי אפשר לשמור ברית, אין כזה דבר. לשמור ברית במסירות נפש, אין. טהרת משפחה, לטבול במקווה, לעשות כמו שצריך, כמו שכתוב בבדיקות והכל, לא הולכים לשחות במקווה. יש בדיקות. איזה בדיקות? צריך כל יום לעשות בדיקות, 7 ימים, הפסק, עניינים, כל הבדיקות. בלי זה כמעט אין כלום. הרמב"ם כותב, בלי ההפסק, בלי הבדיקות, אין כלום. איזה טהרה? רק מסירות נפש תביא אותך בסוף לשפיץ של הפירמידה. והשם יגיד, רואה אותה מסירות נפש שלך, מחבוע על הכתפיים, עכשיו אני טס איתך. אבל אסור לך לפחד. אתה צריך לצייר לעצמך בראש, מה אתה רוצה? יש משפט שאומר שמה שהמוח מצייר, הגוף מייצר. שימו לב, מה שהמוח מצייר לך, מה אתה תהיה? מה תהיה? תורה את עצמך כבר נשואה, תורה את הילדים, תורה את בעלך נכנס מבית הכסת ליל שבת, מחכה לו עם הכיסוי ראש. מה שהמוח מצייר, הגוף מייצר. ספר החינוך כותב שאחרי המעשים נמשכים הלבבות. מה זה מה שהמוח מצייר, הגוף מייצר? אם אני לוקח עכשיו הענבים, סוחט אותם, מה יצא לי?
מיץ מה? מיץ ענבים. אם אני אקח תפוז, ישחט, מה יצא לי מיץ מה? אם אני סוחט אותך, מה יצא ממך? לב. לב. יש עוד הרבה איברים. אם סוחטים אותך, אחי, מה יוצא ממך? מסירות נפש? או די, נהיה לי כוח, נמאס לי, מספיק, לא בשבילי. תדעו לכם, חבר'ה, מי שיזכה למסור נפש על הקדוש ברוך הוא, אם זה בצניעות גברת, ללכת בצניעות בדור שלנו, בלי מסירות נפש, זה לא שייך. לבוא כל יום ללמוד תורה, להתפלל בבוקר שחרית במניין, מי שרוצה להיות עבד השם אמיתי, איך הקדוש ברוך הוא אומר, ישמח משה במתנת חלקו כי עבד נאמן, קראת לו, אתה רוצה להיות עבד נאמן? אין שום בעיה. מה זה עבד? אני כלום, מה אתה רוצה השם אני אחריך? תקשיבו לי טוב, פרשה אחרונה, שבת אחרונה, מה קראנו, איזה פרשה? פנחס, בואו נלמד ביחד. מה זוכה אדם שמחליט, בורא עולם אני איתך, בלי לחשוב, אני איתך. אמרת למסור נפש? לסגור את המספרה של אנשים, סגרתי. מה צריך בורא עולם? להפסיק לעבוד בשבת? עוזב. להפסיק לעשן? מפסיק. להפסיק להרקיד, יש לי חס שלום, יש לי בחור, לא יודע מה, אולם אירועים. שם שם הכל מעורב, עניינים, מפסיק, נגמר. מה זה? מה אתה עושה? אבל מה עם הפרנסה? יש לך משכנתה, ילדים, אישה. לא יודע, השם אמר, נגמר. אני אחרי השם. ככה היו כל הצדיקים. בשבת האחרונה קראנו על פנחס. בלעם ניסה לקלל את עם ישראל, מה יצא לו מהפה? יפה. רק ברכות. הוא מנסה לקלל, יוצאים לו ברכות, ברכות, יוצאות לו ברכות. יפה. הוא קולט שהוא לא יכול על עם ישראל, ואז הוא בא לבלק, אומר לו, תקשיב, אתה רוצה להפיל את העם הזה? אי אפשר להפיל אותו בכללות. הקדוש ברוך הוא הופך הכל לברכות, הוא אוהב אותם. עם ישראל זה הילדים של הקדוש ברוך הוא. אומר לו, אז מה אני אעשה? אתה חייב לנתק אותם מהשם. איך אפשר לנתק אותם? בוא נגיד לך מה הלך. אני צנזר קצת. הם לא ראו בגדי פשטן ממצרים. הם 40 שנה במדבר. הם רגע לפני כניסה לארץ. בוא נעשה להם מהלך, נפיל אותם. איך? נשים להם בסטות. ראיתם באילת, יש בסטות. ליד הים. לא ללכת, לא צנוע שם. שהייתי קטן, לא נתבש שם. לא הייתי שם שנים. אז יש בסטות. נעשה להם בסטות. בבסטות תהיה מישהי זקנה בחוץ. תמכור בגדי פשטן. עם ישראל 40 שנה, סמנתך לא בלטה בעליך. 40 שנה עם אותם בגדים. הבגדים גודלים איתם. ילד יצא בגיל 3, נכנס לארץ ישראל באיזה גיל? 43. מה עם הבגדים? לא החליף? סמול, מדיום, לארג', אקסטרה לארג', אכל קצת מן, שמין. מה קורה עם זה? הבגדים גדלו איתם ביחד. הענני הכבוד היום מחפשים להם את הבגדים. ככה כתוב. אז מה עם ישראל? מתגעגעים לכלי פשטן. אתה יודע, זה דיזלים, כל מיני דברים. אז שמו להם בסטות. אמר בלעם, שים בחוץ, אישה זקנה בת 90 עם מקל, שפם, ואיזה גיבנת קטנה, ויש תמחור בגדים. אומר לנו, ואיך אני מפיל אותם? לא הבנתי. בתוך האוהל, בתוך הבסטה, שימי שהיא צעירה בת 20. לא עליכם, גויה דוגמנית ממואב, ממדיין, שככה היא תפיל אותם. אומר לו בלק, תגיד, אם אתה מסתלבט, זה אנשים צדיקים, זה כל אחד בבסלי, על מה כבודו מדבר? זה כל אחד צדיק יסוד העולם, אתה יכול להפיל צדיקים, אתה מסתלבט, זה לא איזה בחור מחפש עבירות. זה אנשים צדיקים הולכים במדבר, דור דעה, אומר הזוהר הקדוש, לא היה דור. רבי שמעון ברוך הוא אומר, לא יהיה דור כזה, עד ביאת משיח, אין דור כזה. אז איך אני אפיל אותם? אומר לו, יפה מאוד, שים לב. הזקנה מוכרת, היהודי לא יודע מה יש בפנים, הוא בא, ואז פתאום הצעירה צועקת מבפנים, אצלי זה 50%. הנחה, מה הבעיה, הוא לא יודע מי זאת. נכנס פנימה, אופה, היא נראית לא כל כך צנוע, כזה התבגדים לא עלינו. ואז הוא נכנס, לא צנוע, כן צנוע, היא תיתן לו לשתות כוס יין. אבל איזה יין? יין עמוני. יש אנשים שותים בלק לבל, אחי. אתה צריך לשתות הרבה בשביל לזוז. יין עמוני, כוסית אחת, אתה שוכח איך קוראים לך. הגמרא אומרת מסכת פסחים, שלושה הקדוש ברוך הוא אוהבם. יש שלושה אנשים שהשם אוהב אותם. אחד מהם מי שלא משתכר, לא שותה. למה? כי אדם ששותה מה קורה לראש שלו? הוא לא במקום. וחז"ל אומרים, דעת חסרת, מה קנית? אין לך כלום בחיים. אבל אם דעת קנית, מה חסרת? יש לך דעת? איבדת את הדעת על ידי השתייה. אבל אם יש לך דעת, אתה לא שותה, השם אוהב אותך. אתה אדם מפוקס, אתה יודע מה אתה אומר, אתה יודע מה אתה מדבר, אתה לא מתחרט את הדברים שאתה מוציא מהפה, או על כל מיני מעשים שעשית, כי אתה אדם שיודע מה אתה עושה. אתה מפוקס. בקיצור, אמר לו, תעשה ככה, תפיל אותם. עשה. ומה קרה? העם ישראל, העם היהודי, מגיע לקנות בגדי פשטן. הוא מגיע, אני מקצר את הסיפור, כל היהודים מגיעים, והוא בא, הנה כלי פשטן, הוא עומד את זקנה, הוא בא לראות, מה יכול להיות? ויגד, אז כוסורקת לא הצעירה מבפנים. אצלי 50%, הוא נכנס פנימה, פתאום רואה משהו לא צנוע, מוריד את הראש, אוי ואבוי, בא לצאת, אומרת לו, למה אתה יוצא? אומר לה, את לא נראית, את לא צנועה, אני חייב לצאת, אסור לי להיות פה. אז מה אומרת לו? אנשים אחים אנחנו, למה כבודו יוצא? כמו שמישהו אמר לי, הרב, קיבלתי על עצמי שנראית נגיעה, חברה שלי אמרה לי שהיא תתאבד. אמרתי לו, מה עשית? מה אני אעשה? זה פיקוח נפש.
איזה חמוד. יצא איך הוא בא, הוא בא בפיקוח. אתה מבין? הוא אומר לך, אתה מצייר בת ישראל, תן לה חיבוק. זה מצחיק זה. בקיצור, תקשיבו טוב. היהודי רוצה לצאת, אומרת לו, טוב, טוב, אין שום בעיה, רק תנוח פה בספה, תשתה משהו, אתה הולך במדבר כל כך הרבה. נותנת לו כוס יין המוני, אחי. שני שלוקים. מה קורה לבן אדם? אחים יקרים, אומר המדרש, תובע אותה לעבירה. הוא כבר לא יודע איך קוראים לו. זה פחד אימים. אבל מה היא עושה? היא לא טיפשה. הכל מתוכנן, תראה מה זה. אומרת לו, אין שום בעיה, אבל רגע. מוציאה לו פסל מתחת לספה, שמה לו פסל, אומרת לו, אין שום בעיה. שתחווה לפסל. מה? אוי ואבוי, תגיד שאין אלוקים. חז ושלום, יש אלוקים. תגיד שתורת משה, חז ושלום, שקר. חז ושלום, אומר לה. אומרת, יעני, הדוד לא עבד עליו. ארליך, תביא לו עוד כוסית. נותנת לו עוד כוסית. בכוסית השנייה, נגמר הסיפור. הוא משתחווה לפסל, עושה את העבודה זרה, שם השם ישמור, המדרש אומר, זה עבודה זרה מגעילה. ואז הוא אומר שחס שלום אין אלוקים, ונופל איתה באבון. כמה מתו ככה? מהאבון הזה? 24,000 אנשים. מגפה שאפילו באבון, בחטא העגל לא הייתה. בחטא העגל לא מתו ככה. מי עצר את המגפה? תקשיבו טוב. היה אחד, קראו לו זמרי. זמרי זה לא היה איזה ילד קטן. אתם יודעים כמה הוא היה אומר, המרשה? 250. מהאדם זקן. הוא היה משבט שמעון. יש לנו ראובן. מי אחרי ראובן? שמעון, לוי, יהודה. לוי זה משה רבנו. שמעון זה השני. בא כוסבי בצורה, בת של בלק, בת, נסיכה, בת של מלך. בא לנסות להחתיא יהודים. תופס אותה, זמרי אומר לה, בואי לפה. תופס את המסער. היא אומרת לו, אתה משה רבנו? הוא אומר לה, לא, למה? היא אומרת לו, אבא שלי אמר לי להחתיא אותו. אתה הכי גדול פה. תראה מה אבא שלה, מה זה גויים. אבא שלי אמר להחתיא אותו. אז הוא אומר לה, אני יותר גדול ממנו. הוא לוי, אני שמעון. הוא תופס אותה, עומד מול משה רבנו, ואומר לו, משה, תגיד, זאתי מותרת, מותרת או אסורה? מה צריך להגיד לו, משה? אסורה. אסורה, נכון? נתעלמה ממנו הלכה. אפילו הצדיק, הכי גדול בדורות, אדון הנביאים, הנביא הכי גדול שהיה בכל הדורות, גם השייך לא היה נביא כמו משה, ברכה לו הלכה. מה זה ברכה לו? הוא לא יודע את ההלכות, הוא יודע. אבל במקום שיש חס ושלום חטאים כאלה, אפילו הצדיקים, ההלכות משתקחות מהם. משה לא ידע להשיב לו. אומר לו שאם תגיד שהיא אסורה, איך אשתך ציפורה שהיא גם ממדיין, היא מותרת? תשובה פשוטה, גייר אותה, או שזה היה לפני מתן תורה, מה הבעיה? הוא לא ענה לו. לקח אותה זמרי, נכנס איתה לו עליכם לאוהל, שמקטרים את האוהל הזה כמה אנשים? 24,000. באצטדיון בלומפילד, אחי. לא אוהל קטן, אתה יודע, בכנרת. משפחה יורדת שם, עושים עליה, יש מנגל. אוהל, באצטדיון בלומפילד, אחי. 24,000 מקטרים, רק שומרים. את כל הסיפור הזה מי רואה? פנחס. מה? כולם רואים, אבל הם לא רואים באמת. כשהם רואים, אבל אם אתה לא עושה מעשה, אז מה ראית, אחי? ויער פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. ויקום מתוך העדה. מה זה ויקום מתוך העדה? הוא לא היה משה רבנו, הוא לא היה יהושע בן נון, הוא לא היה צדיק בדור, הוא היה ויקום מתוך העדה, אחד מאיתנו. פשוט העם. נכון, הוא הנכד של אהרון הכהן. אי אפשר לברוח מזה. אבל עדיין, אחי, זה היה ויקום מתוך העדה. ויקח רומח בידו, איך כתוב בתורה רומח? רש, מם חד בלי ואב. למה? אומר הכלי יקר, רומח, רמח. רמח איבריו הוא בא, עם כל האיברים שלו. הוא אמר לבורא עולם, ריבונו של עולם, להיכנס לאוהל שיש 24,000 מקטרים אותו, אני הולך למות. אבל דבר אחד אני יודע, מה ציווית? להיכנס לעצור את המגפה? אני עוצר את המגפה. אני אמות? אני אמות בשבילך. אני אבד את החיים בשבילך. זה הצדיקים האמיתיים. לא אכפת להם הם, אכפת לו, הקדוש ברוך הוא אכפת לו. מה עשה פנחס? נכנס לאוהל. הם רודפים אחריו עם חרבות להרוג אותו. קיצרתי לכם כל סיפור. למה? כי הם כתבו שהוא יוצא חרב, רוצה להרוג את זמרי. ראש שבט שמעון. אז הם באו להרוג אותו. מהפחד הוא נפטר. מהבעלה, בעלת המוות, הוא הבין שהוא הולך למות. יחתכו אותו עכשיו. הוא מת מהפחד. מפה, שימו לב, עד כאן זה מה שידו הייתה משגת. מה אמר רבנו? מה פתחנו איתו? שיעזור השם לשווים, כאשר אין יד טבעם, משגת. אם אתה הולך אחרי השם, יש מקום שאתה כבר לא יכול להתקדם. אומר לך, בעולם פה אתה כבר לא צריך להתקדם. מעכשיו אני מסדר לך את כל הסיפור. פנחס נפטר, השם מחזיר לו את הנשמה. וכשהוא מחזיר לו את הנשמה, הוא מעבר בו עוד שתי נשמות. נדב ואביהו. הוא גם מתקן אותם. שימו לב. הוא נכנס, אומר הזוהר, זה גם כתוב במדרשים, מדרשי חז"ל, 12 ניסים נעשים לו. הוא מצליח לדקור את שניהם. שלום הרי לצדיק. בא המלאך, מרים לו את האוהל. הקיצר חבר'ה,
12 ניסים, הוא מטייל איתם, הוא היה כהן, והם היו מתים, והם מטמים אותו. 12 ניסים. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, מגיע, זורק אותם לארץ, הם מתים, חלק שהם מפרפרים הם מתים, ואז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בגלל שני אלה, כל עם ישראל ימותו, תעצור את המגפה. אני עוצר רגע פה. אחרי מעשה כזה שהוא עוצר את המגפה, מה כל עם ישראל צריכים לעשות? למחוא לו כפיים או לא? נכון? כולם צריכים למחוא כפיים. אתם יודעים מה עשו לו? ירדו עליו. מה? תראו את הרוצח הזה. בן פוטי, שאבי אמו יתרו, פתאום מגלים לעבודה זרה. אז תראה, סבא שלו רוצח יתרו, אז הוא גם רוצח. לא מחאו לו כפיים. הוא עשה מעשה אילאי, הוא עצר את המגפה. והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אפילו מלאכי השרת, כתוב במדרש, רצו להוטפו, רצו להתגוע בו. מה הקדוש ברוך הוא אומר להם? הניחו לו שקנאי בן קנאי זה. תקשיבו לי טוב, חבר'ה. יכול להיות שהסביבה שלך לא אוהבת את מה שאתה עושה, אבל אם הוא אוהב, אתה תנצח בסוף את כולם. אם בורא עולם אוהבת איך שאת נראית, איך שאת צנועה, את תנצחי את כולם. כולם. אם אחי היקר, אתה הולך בדרך נכונה, ואנשים סביבך לא. ובאללה, לא מתאים להם איך שאתה הולך בדרך שאתה הולך. לא בא איתנו לים, לא בא איתנו למועדון, אז לך אחי, לך תסתדר עם, עם החיים שלך, מה שנקרא. תן לה זמן, כדי לעבור קצת. ואז תראה איך כולם מתקפלים אליך. תראה הקדוש ברוך הוא מסובב את כולם אליך. פנחס, המלאכים רצו להוטפו. אמר להם, תניחו לו, קנאי בן קנאי זה. עכשיו שימו לב טוב מה השם אומר למשה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, בפרשייה עכשיו שלנו, בשבת. ואומר אדוני אל משה, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. למה התורה אומרת שהוא בן אהרון הכהן? הוא היה גם בן של יתרו. אה? שים לב, אחי יקר צדיק שלי. אהרון היה אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריאות ומקרבן. מה פנחס עשה לכאורה? נגד, הוא רצח פה. והתורה מייחסת אותו לאהרון הכהן שכל מה שהוא עשה זה מאהבת ישראל. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי, שימו לב למילים. השיב את חמתי מעל בני ישראל. בקנו את קינתי בתוכם. ולא חיליתי! מגלה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שאם פנחס לא היה קם ועושה מעשה, לא היה עם ישראל. לא משה רבנו, לא יהושע, אף אחד לא היה מציל אותם. קם יהודי אחד, מתוך העדה, ואמר, אני הולך אחריך השם. הצלת את העם היהודי צדיק. ומה השם נתן לו? הנני נותן לו את בריתי. שלום. חבר'ה, מה הכלי המחזיק ברכה של יהודי בעולם הזה? שלום. הכלי שמחזיק לך, אח יקר, את הברכה, עם ההורים. עם אשתך, עם בעלך, עם הילדים. מה הכלי שמחזיק לנו את הברכה? השלום. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו? בשלום. אם אין לך שלום, אין לך כלום. כשאתה פוגש יהודי בשבת, מה אתה אומר לו? שבת מה? שבת שלום. בלי שלום אנחנו כלום אין לנו, כלום. אומר בורא עולם, אני נותן לו את בריתי שלום. אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, מה זה בריתי שלום? ועבידנה מלאך. אני הולך לעשות אותו מלאך, אומר השם. חבר'ה, יבוא משיח לפה. מי יודע לנו שהוא המשיח? איך נדע? יבוא משיח, יגיד שלום, אני המשיח. מי יגיד לנו שהוא המשיח? איך נדע שהוא המשיח? בית המקדש. אה? אליהו נביא, מי זה? בית המקדש. זה פנחס. מי יבוא יגיד לנו? אתם רואים אותו? זה המשיח. מי יגיד לנו את זה? פנחס. אבל איך נדע שזה יפה? פנחס, יבוא אחי, אתה תדע. רכב אש, סוסה, שיבוא לך פה, אחי. פנחס הוא זה שיגיד לנו מי זה המשיח. אומר בורא עולם לפנחס. ככה תרגום מנותם בנו זה, והבידנה מלאך, אני עושה אותך מלאך, חי וקיים לעלמה, חי קיים לנצח. למה? לבשר גאולתה, לבשר את הגאולה, בסוף יום היה, בסוף היום, בסוף הקץ. מה אומר לו השם? אומר הזוהר הקדוש, עכשיו תקשיבו לפצצה הבאה. יש פה זוהר, שמי שיבין אותו עכשיו, הוא צריך לצאת פה היום רוקד, רוקד. תקשיבו לי טוב. אומר הזוהר הקדוש, אתה יודע מה עוד הוא קיבל מבורא עולם? מה זה בריתי שלום? מה זה בריתי שלום? אומר הזוהר, כל ברנש, מה זה ברנש? אתם יודעים מה זה ברנש? אדם, כל אדם. כל ברנש. אומר הזוהר הקדוש, זה פלא פלאים. דמקנה לקודשא בריחו. מה זה מקנה לקדוש ברוך הוא? שאומר, השם כואב לי על מה שעושים לך, אני אשמור שבת, אני יניח תפילין, אני אשמור את הברית, אני אכבד את ההורים, אני עושה שטויות, אני אעשה שלום עם אשתי, לא יודע מה. אני אקום בבוקר להתפלל, מקנה, כואב לו. רוצה לקיים את מה שהשם מבקש מאיתנו. אומר הזוהר, לא יכיל, כוונה לא יכול, מלאכה דמותה. מה זה מלאכה דמותה? מלאך המוות. תקשיבו למילים, לשלטאה בה כשאר בני נשה. מלאך המוות, אחרי 120 שנה, הוא לא יוכל להתעסק איתך כמו שאר בני העולם.
אלא אחרי 120 שנה, מי שיבוא לקבל אותך, אחי, זה בורא עולם בכבודו ובעצמו, עם אברהם, יצחק ויעקב, בבא סאלי, הבן איש חי, הרב עובדיה, ימחאו לך כפיים. ראית את הסדרה יצאת צדיק? ימחאו לך כפיים, יגיד, יצאת צדיק, איזה צדיק. והקדוש ברוך הוא יגיד לך, בוא בני, אתה לא תיפגש איתו בכלל. אומר הזוהר, כל מי שמקנה לקדוש ברוך הוא לא יכול מלאכה דמותה, מלאך המוות לשלטה וקשר בני מנשה. כמו שנאמר על פנחס, כך אומר הזוהר. אתה הופך להיות כמו פנחס בשעתו. אתם יודעים מה אנחנו צריכים? משמעת עצמית. אתם יודעים מה זה משמעת עצמית? מי שרוצה הצלחה בחיים. אתם יודעים, היום ברוך השם בן פורת יוסף, יש כל כך הרבה מנטורים, כל כך הרבה תזונאיות. מה לאכול, מה לא לאכול. היא שומעת כל היום תזונאיות. אבל בלילה התזונאית הלכה לישון, והיא לא הלכה לישון. והמקרר נפתח. ואז היא רואה את המגנום. והמגנום אומר לה, היי, לילה טוב. שטויות, אני רק 80 קלוריות. אין הדבר תלוי אלא בי. יכול להיות פה רבנים, תזונאיות, מנטורים, מה לא. הכל יפה וטוב. אח יקר, בסוף זה משמעת עצמית שלך. משמעת עצמית פירוש שווה. שאני עושה את הדבר הנכון ואת המעשה הנכון, גם כשלא נוח לי וגם כשזה קשה. אבל אם אדם מצליח להתגבר, ומי שיש לו משמעת עצמית, הוא זוכה לשני דברים. א', סיפוק עצמי. שתיים, שמחה. מי שאין לו משמעת עצמית, הרב, אני אשמור את הברית 30 יום, אחרי יומיים נפל. קום, תתחזק. אבל אתה יודע מה, מה יגרום לך עכשיו, מה קורה לך? א', אין לך סיפוק עצמי. וב', עצבות. זה גורר עצבות. אם אתה נעול על משהו, לקחת משהו, גברת, מחק תמונות. מה את מתחילה להצטלם מחדש? תמחקי, תעזבי את זה. תשברי את היצר. אבל הרב, מה נזכה? מה נזכה? א', תהיי מסופקת מהחיים שלך. ב', שמחה. ג', זה מסירות נפש. הקדוש ברוך הוא ייקח אותך על כנפי נשרים. יש לך יותר טוב מזה בעולם? יש לך יותר טוב מזה בעולם שהקדוש ברוך הוא אומר לך, בוא אני איתך. ממה אנחנו מפחדים להיכשל? הוא ידע פנחס שהוא לא יכול להתמודד. הוא ידע שיש מה, הוא הולך להיכשל. הוא ידע את זה. אבל מה הוא אומר לבורא עולם? אני עושה מה שצריך לעשות. אני יודע, אני הולך לפעול שם. אבל דבר אחד אני עושה, אני נופל בשבילך. אתם יודעים, קראתי השבת סיפור על גוי אחד מאמריקה, קוראים לו תומאס אדיסון. שמעתם עליו פה? אולי יותר מבוגרים? תומאס אדיסון. מה הוא הציא? המציא. מה הוא המציא? הוא המציא נורה, אבל הוא המציא עוד מלא דברים, לא ידעתי, אבל הוא המציא מלא מלא דברים. מלא. הוא היה גאון מבריק. עכשיו תקשיבו לי טוב. הוא המציא את הנורה החשמלית. עד שהוא הגיע לעולם, מה שנקרא, כולם היו עם השישיות, נרות. תבין מה זה, הוא הפך את העולם. זה לא רק נורה חשמלית, זה עוד מלא דברים שהוא המציא, שם כל מיני דברים. קיצר, הבן אדם הזה, אמא שלו נפטרה, כשהיא נפטרה הוא היה כבר גדול, מיליונר, הכל. הוא נכנס לבית של אמא שלו, אחרי שהיא נפטרה. ואתה יודע, דברים אחרונים, לאסוף וזה. אז הוא בא עם משפחה. תקשיבו טוב לסיפור, הייתי בהלם שקראתי את זה. אז הוא בא, הוא פתח מגירה מאוד ישנה של אמא שלו. מה הוא? פתח מגירה ישנה. ואז הוא ראה שם פתק. ראו אותו מחזיק את הפתק ומתחיל לבכות. עכשיו, בן אדם מיליונר, בן אדם כבר עשה דברים בחיים. בוא נע, מה זה, אתה תינוק? בוכה. עכשיו, לא תגיד, זה היום הראשון שנפטרה, בסדר, מבין, בוכה. הוא בא, חוזר, בא, חוזר, לבדוק את הבית. אז האנשים שיושבים אמרו לו, תומאס, מה קרה? תומאס, מה קרה? ואז הוא אומר להם, הוא התיישב שם על איזה מיטה, ואמר להם, אני לא מאמין. אני רק עכשיו מבין מי זאת אמא שלי. ומה שהגעתי היום זה רק בזכותה. אז אמרו לו, מה קרה? הוא אמר להם, כשהייתי כיתה א', בבית הספר, קיבלתי פתק, עוד לא ידעתי לקרוא. כיתה א', לא יודע לקרוא עדיין. הייתי קצת שובב, אבל לא ידעתי לקרוא. והמורה הגיעה לי פתק, אמרה לי, תן את זה לאמא. אני לא יודע לקרוא, אז אני לא ידעתי מה כתוב שם. כשהגעתי לבית, באתי עם חיוך לאמא, אמא, קיבלתי פתק, חי, זה מהמורה. אמא שלי תפסה את הפתק, ואמרתי לה, מה כתוב שם, אמא? אז היא חייכה ואמרה, כפרה עליך, בשפה שלהם של האמריקאים. ואמרה לו, כתוב ככה, אמא יקרה, הבן שלך גאון ומבריק, יש לו מוח לא של ילדים רגילים. ובגלל שאין לנו בבית הספר מורים שיכולים לקח אותו למקום גבוה שהוא צריך להגיע, אנחנו מבקשים שממחר אל תביא אותו לבית ספר, תמצאי לו מסגרת אחרת, של ילדים חכמים. ככה אמא שלי קרה.
אבל עכשיו שאני קורא את המכתב, אני אקריא לכם, אומר לסביבה שיושבת לידו, מה כתוב במכתב באמת. אמא יקרה, הילד שלך בלתי נסבל. הוא לא מפסיק להפריע, הוא לא נותן שום מנוחה למורים, להורים. למורים והורים. אי אפשר יותר להחזיק אותו בבית הספר, הסרנו ממנו כל אחריות, ממחר הוא מסולק מבית הספר, נא תמצאי לו מסגרת אחרת. הוא אומר להם, אתם מבינים? הייתי בכיתה א' ילד רגיש. הייתי שוב, אבל רגיש הייתי. אם אמא שלי הייתה קוראת לי את המכתב הזה, כמו שהוא כתוב, הייתי מתרסק. אבל היא הייתה חכמה לדעת איך להרים אותי. את הנורה החשמלית, אתם יודעים מתי הוא המציא? אחרי 4 שנים של ניסיונות, שהוא עבר כ-2,000 ניסיונות להמציא אותה. מעל 2,000 ניסיונות. ואחרי 800 בערך, אשתו אמרה לו, תומאס, מספיק, תעזוב את זה, תמצא משהו אחר. דמו אמר לה? היא אומרת לו, אתה כבר מעל 800 ניסיונות ניסית ולא הצלחת. מה, לא תעצור? מה אומר לה? מצאתי 800 דרכים איך לא להרים את הנורה החשמלית. מצאתי 800 דרכים שהם לא הדרכים לייצר את המנורה החשמלית, הוא אומר לה. עכשיו אני יותר קרוב מאי פעם, על מה אתה אומר לי להפסיק? איך הוא הסתכל על המצב שהוא נמצא בו? נכון, נכשל! אבל איך חז"ל אומרים? אין אדם עומד על דברי תורה אלא אם כן, הוא נכשל בהם. אנחנו יודעים מה אנחנו כולנו צריכים לדעת שני דברים. תזכרו את היסודות שעכשיו אני אומר לכם. זה יסודות לכל החיים. למה אנחנו מפחדים ולא מצליחים? אחד, א', אנחנו לא מכירים את הכוחות ואת היכולות שכל אחד ואחת פה קיבלו. זה אחד. והדבר היותר קשה, שאנחנו לא מכירים את הכוח שלו. כי אם היינו מבינים שמי שאמר והיה עולם זה אבא שלי, והוא רוצה שאני אהיה הכי גדול בעולם, עם הכלים שלי. כי אני רוצה לשאול אתכם שאלה, חבר'ה. מי יכול להגיד לי, מה זה מאמין? איך אתה יכול לגלות בן אדם שהוא מאמין? מסתכל על בן אדם, יודע, זה בן אדם מאמין. איך אפשר לדעת? כיפה לא מעידה על בן אדם אם הוא מאמין או לא. איך אני יכול לדעת אם אדם הוא מאמין? מה זה התנהגות? מה? שמח? שמח, הכל לטובה. יופי, אתם אומרים דברים טובים. תקשיבו לי מה כותב. רבי ירוחם ימיר, סליחה, הרב וולבה, אומר ככה. מאמין אמיתי, אומר הרב וולבה. צריך להיות א', שמח בחלקו. קודם כל, מה הוא? שמח בחלקו. אבל תקשיבו טוב מה זה שמח בחלקו. תראו את המילים. כי ברור לו שאין השם מקפח כל בריאה, ובכוחות שהוא קיבל מהשם יתברך, יכול בהחלט להגיע לשלמותו. אתה קיבלת כוחות באשדוד להתמודד עם הניסיונות באשדוד. אתה קיבלת באשקלון. אתה קיבלת בסדרות. הוא קיבל ביבנה. ההיא קיבלה בפתח תקווה. זה קיבל בחיפה. ההוא בקיבוץ. כל אחד, איפה שהניחו אותו, מהשמיים, הניחו אותו עם ניסיונות בדיוק בשבילו, ועם כוחות גם בדיוק כדי להתמודד. אומר הרב וולבה, לכן חייב האדם לקבל את עצמו כפי שהוא, גם עם המגרעות. לפעמים אדם מרגיש, בוא נה, אני מגעיל, מה אני עושה? תדע לך, יכול להיות שמה שאתה עושה דברים גרועים, אבל אתה צריך להבין שהמגרעות שלך הם גם האלוקים. אתה צריך להתמודד איתם, אבל אתה צריך לדעת לקבל את זה. לא לקבל ולהגיד אני לא מתמודד, לקבל, שמע, השם ברא אותי ככה, לא צריך לזרוק את הכל, אני אתמודד, אני אנצח. אומר הרב, לקבל את עצמו כפי שהוא ולהיות מרוצה עם כל מה שיש לו, הן ברוחניות והן בגשמיות. זה העומק של שמחה, שאדם מוצא שלום עם עצמו וחי בהרמוניה עם עצמו. מה אומר הרב? אתה מבין את הכוח שלך. מספרים שהיה איזה גמל קטן, חמוד, בגן חיות, איזה כלוב כזה, גן חיות, גמל. הוא היה בכלוב, זה לא כלוב כזה, זה לא מקום שתחמו להם את זה, מה שנקרא לגמלים. אז היה שם גמל קטן ואימא שלו, נעקה. אז הוא אמר לה, כאילו, הגמל הקטן, כאילו נקרא לו התינוק, אומר לאימא שלו, לנעקה, אומר לה, אימא, אפשר לשאול שאלה? אז היא אומרת לו, כן, בני, תשאל. אז הוא אמר לה, תגידי, אימא, למה יש לנו דבשת? זה נראה מוזר, זה לא כמו כל החיות, מה זה? אז אמרו לו, תשמע, אנחנו הולכים במדבר. ובמדבר צריך להחסן פה הרבה מים, כי במדבר אין הרבה מים. אז שיהיה לנו הרבה מים, תדלקים את עצמנו, ויכולים ללכת הרבה ימים בלי מים, כי יש לנו מים. אז אמר, הבנתי. אפשר עוד שאלה, אמא? אמר לו, כן, שאל בני. אמר לה, אמא, למה יש לנו ריסים כל כך ארוכים? מה, עשינו על חמה? מה זה הריסים האלה? מה זה הדבקה? אז היא אומרת לו, בני, אני אסביר לך. פשוט אנחנו הולכים במדבר, ויש הרבה חולות, סופות. אז הריסים מגנים עלינו מפני החולות. אמר לה, הבנתי, אם אפשר עוד איזו שאלה קטנה? אמר לו, בני, בטח, שאל, בני, שאל.
אז אמרה לה, תגידי, אמא, למה יש לנו רגליים גדולות וכפות רגליים פרסות ממש ממש רחבות? אז אמרה לו, בני, בגלל שאנחנו הולכים במדבר ויש לה הרבה חול, חול רך, חול בוצני, תובעני, אז כדי שנוכל ללכת, שלא נדבע. אז אמר לה, אמא, שאלתי אותך על דבשת, אמרת, בגלל שהולכים במדבר צריך שיהיה לנו דבשת שיהיה הרבה מים. שאלתי אותך על ריסים, אמרת שאנחנו הולכים במדבר, יש סופות שהריסים יגנו עלינו. שאלתי אותך על כפות הרגליים, למה הן גדולות? אמרת כי אנחנו הולכים במדבר. אפשר שאלה אחרונה, אמא? אמרה לו, כן. אז למה אנחנו בגן חיות? לא הבנתי, יש לך כאלה כוחות. כאלה עוצמות! מה אתה עושה בגן חיות, אחי? את זה צעק דוד המלך. הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך. דוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הנפש, הנשמה שלי הענקית, תן לי לפרוץ. תוציא אותה ממסגר. ואת המסגר הזה בעולם לא סוגר, זה אנחנו סוגרים. כי אנחנו סוגרים לעצמנו בקטן. השם מה אומר לנו? הרחב פיך והמלאו. תרחיב אחי, תרחיב. אל תחשוש. תן לו להסתדר עם מה שאתה רוצה להגיע. טוב, מה אתה אומר? אני לא מסוגל. אתה צודק, ברור שאנחנו לא מסוגלים. מה אומר רבנו? אתה לא מסוגל. אתה מסוגל לשמור בית חצי שנה? הרב, אני אשמע, אני אקח שבועיים. אני לא יודע. את מוכל ללכת עכשיו צנוע לבחוק את כל הזה שלך, את כל המדיה והעניינים? הרב, תראה, תגזים, זה לא פשוט בשבילי. ברור. גם בשבילי לא פשוט. אבל אם אני איתו, הכל פשוט, אחי. אתה מרחף. אתם יודעים מי ריחף? לפני 500 שנה, מי זה היה גדול המקובלים? מי היה גדול המקובלים לפני 500 שנה? נקרא שר בית הזוהר, מי זה? מישהו יודע? איפה אתם טובלים בצפת? הארי הקדוש. הארי הקדוש, זכותו דגן על כולנו, אמן. הוא היה רואה בן אדם, אומר לו את כל סוד הגלגולים שהוא עבר בחיים. אתה יכול להבין את זה? זה לא בן אדם רגיל היה. עליון הביאה לומד איתו תורה. הוא נקרא, על פי הקבלה והפוסקים, שר בית הזוהר. הוא לקח את הזוהר, הוציא את הקבלה. הפשיט, מה זה הפשיט? הביא את הקבלה לעולם, מה שנקרא, כמו שצריך, לכל המקובלים. הארי הקדוש, היה לו תלמיד שהוא את כל התורה שלו העביר לו. מי זה? רבי חיים ויטל. אני קורא לכם עכשיו משאר הגלגולים. שלא תגידי פה, תגידו פה, אני מחזק אתכם באיזה סיפור פה, איזה משל. הכל פה כתוב, גדולי המקובלים פה. הארי הקדוש מלמד את המערכו, וכשהוא קרא לו, שהוא רוצה ללמד אותו, המערכו היה בהלם. למה? המערכו אומר לו, הרב, כאילו, מה אתה רוצה ממני? יש פה גדולי עולם שיותר גדולים ממני. רבי יוסף קארו, בעל השולחן ערוך. רבי משה אלשך, גדול הדרשנים באותה תקופה. באותה תקופה. היה שם את הרדב"ז, רבי דוד בן זמרה. גדולי עולם! הוא אומר לו, מה אתה לומד איתי? תלמד עם הגדולים, אתה לומד איתי? זה כמו להבדיל אלף אלפי הבדלות, זה לא כל כך דומה, אבל נגיד סתם בשביל לסבר את האוזן. מרן הראשון לציון, הרב יצחק יוסף, שם ישמרו ויחייהו, נכנס עכשיו לבית מדרש, איך קוראים לך? תופס איזה נער, איך קוראים לך? הוא אומר, דני, דני שרבני, בוא רגע. מהיום אני ואתה לומדים ביחד. מה אנחנו כולנו נגיד? תגיד, מה הרב מסתלבט עליך? מה הולך פה? הוא אומר לך, אני ואתה חברו אותה כל יום, בוא תעבור איתי לירושלים, סדר לך ישיבה טובה, אני ואתה כל יום לומדים. אתה ישר תגיד, מה זה? יש גדולי עולם, מה אתה רוצה ממני? אני כולה נער, מה אני? נער, אל תאמר נער אנוכי. המערך אומר לארי הקדוש, מה אתה רוצה ממני? תשמעו מה אומר לו ארי. איזה דיבור, אומר לו ארי הקדוש. אומר לו ארי הקדוש, וכי מה קרוב היה לך עימי מעולם, ומה הנאה יש לי ממך? ארי אומר לו, מה אני חושב שיש לי איזה הנאה ממך, שלקחתי אותך? אלא אדרבה, אתה צריך וקטן מכולם, ולא היה לי לקרב אותך. אלא את גדולי הדור, וגם היה לי כבוד בזה. אלא אתה יודע למה בחרתי בך? לגודל מעלתך על כולם. עכשיו, מי שמסתכל, המערך הוא יודע, הם יותר גדולים ממנו. מה אומר לו, ארי, אתה יותר גדול מהם? איך יכול להיות? איך יכול להיות שאני התלמיד גדול מהרבנים? איך? תראו מה כתוב פה עכשיו. אל תחשוב בלבך כי מעלת בני אדם כפי דעת הבריות. אנחנו נותנים תגים לאנשים לפי מה שאנחנו רואים. ומה כתוב בשמואל? אדם יראה לעיניים ואדוני יראה ללבב. אתה יכול לראות אדם אחי, איזה בחור צעיר עם איזה עגיל פה, שהוא כל תפילין שלו בבוקר זה 100 קילו הוא מרים אותם. ואצלך אחי זה בקטנה כל בוקר טק נטילת ידיים, אצלו לעשות ברכת מזון זה יציאת מצרים. היא ללכת צנועה, זה בשבילה קריאת ים סוף. ועל זה נאמר, אבן מה עשו הבונים הייתה לראש פינה. האבן שכולם מעשו בה בעטו בה, מי בכלל זה זה? הילד שכולם בעטו בו. בסוף הוא עקף את כולם. היה הכי גדול. אומר לו למערכו, היא לא כפי דעת הבריאות.
ואם היית יודע מומים שנסתרים יש בבני אדם, היית תמע. אם הייתי מגלה לך, וואו, אבל אני לא יכול לגלות, אומר לו. אני רוצה לגלות את זה. אבל תדע, כי כבר בחנתי ושקלתי את כולם בכף מאזניים, ולא מצאתי בכל הדור כלי זך ונקיר וראוי כמוך, די לך בזה, אין לי רשות יותר לדבר, הוא אומר לו. ועל זה נאמר, האדם יראה לעיניים ואדוני יראה ללבב, ולכן חזק ואמץ לבבך ושמח בחלק נפשך ובמעלתה ודי בזה. יכול להיות שיושב פה איזה ילד, שהנשמה שלו, נשמה שלו, היא עוקפת את כל גדולי הדור. אנחנו לא יודעים, זה אנחנו לא יודעים. זה מי יודע? מי יודע? רק השם. עכשיו הוא יושב פה, מתעסק עם פלאפון, מתעסק, הוא יעלום, הוא נוצץ. הוא לא יודע את זה. הנשמה שלו זה גדול דור. הוא לא יושב פה ככה, אתה יודע. אחר כך הוא עושה טיול פה עם האופניים והחברים, יושב על הברזלים, פצר גרעינים, נרגיל עד 2 בלילה, חוזר, חופש. הוא לא מבין שאם היום הוא יחליט לקחת את ההגה ימינה עם הקדוש ברוך הוא, הוא הופך להיות גדול הדור. אני לא צוחק מה שאני אומר. זה הארי אמר למערכו. אל תראה כפי דעת הבריאות. דעת הבריאות מתאה. אתם רואים אותי לבוש ככה. יש פה אנשים עוקפים אותי 100%. בדוק. הכוחות, הנשמה. אתה לא יכול לדעת. אתה יכול לדעת? ברור, עם ישראל מלאים. בנשמות קדושות. רק הנשמות האלה התלכלכו קצת בבוץ. זה כמו יהלום שנפל לבוץ. מה עושים לו? אתה רואה יהלום עכשיו בבוץ. מה אתה עושה? אחי, אתה רואה 5 שקלים, אתה קופץ, נראה, אתה קופץ ראש לבוץ. ראית יהלום, מה אתה עושה? אתה יודע שזה יהלום. אתה יהלומן. שעון רולקס, ראית על הרצפה, מה אתה עושה? נק חוט עם החברים, זוט, פח, בום, נכון? לוקח, שוטף אותו, אחי, טה, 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 נכון? יפה. אתה רואה נשמה של יהודי, אחי, קצת איתך לך. מה עושים לה? שיעור תורה פה, שיעור תורה שם, ציצית, תפילין, צניעות, טק, טק, הבחורה עולה, עפה באוויר, אחי. אתמול הייתי בשיעור איזה מקום, לא משנה איפה. יצא מישהי, אני לא מדבר עם נשים, וממש עם כל הגברים שהייתי, באתי לכנס לאותו, הרב, אפשר שאלה אחת קטנה. ראיתי שהיא ממש עומדת לי פה, כן? אבל זריז, מה את רוצה? הרב, תראה, אני מחקתי תמונות מהאינסטגרם, מהפייסבוק, מכל המקומות. אבל היא לא המשיכה לדבר. חברה שלו אומרת, הרב, אני אגיד מה שהיא רוצה, היא כבר ממש דמעות. היא לא מצליחה למחוק עוד כמה תמונות מסוימות, לא לא צנועות, עם חצאית, אבל לא חצאית כמו שצריך. כאילו, חצאית לא כמו שכתוב בהלכה. ונערה, צנועה כולה. היא עצובה מאוד מזה. אמרתי לה אחד, דבר ראשון. קודם כל, מה קראתי לכם בשיעור? רבי ירוחם ממיר, מה אומר? הרב וולבס, סליחה, מה אומר? שמה זה אדם שהוא מאמין? שהוא שמח במה? חלקו, גם ברוחניות וגם? אז אמרתי לה, דבר ראשון, תשמחי במה שמחקת. עדי כפויה טובה לקדוש ברוך הוא, תשמחי. דבר שני, תתפלל לי לאבא, בקשי עזרה, מכל יכול, מלך מלכי המלכים, שאת לא רוצה שישארו התמונות האלה ככה, כל העולם יראה אותך. שאת עושה כוח למחוק את הכל. והוא יעזור לך. כמו שהוא עזר לך בקודמות למחוק, מי עזר לך? מה, את עשית את זה? זה הכל הוא! מי עוזר לך בפרנסה, אחי? מי עוזר לך? מי עזר לך היום לבוא לפה? מי? יש לך אוטו? מי? השם מעלה, השם מתברך מעלה לבן אדם מעלה אחת בחום, מעלה אחת בראש בחום. מה קורה לבן אדם? בפרט דברים. גמור, אחי. אבל יהודי צריך לדעת, אפשר לצאת מהכל. מהכל אפשר לצאת. לא יודע אם סיפרתי לכם פעם, פה באשדוד, היה איזה אדם קירח לגמרי. קירח. היה לו 3 שערות על הראש. 3. אז הוא בא לספר, אמר לו שלום, אמר לו לספר, מה כבודו, מה אתה רוצה? אמר לו, יש לי, אני רוצה שתעשה לי צמה. נראה לו מוזר על הספר, אמר לו, טוב, תשאר. בא לעשות לו צמה, תוך כדי שהוא בא לעשות לו צמה, נתלשה שערה. הספר נבעל, אתה יודע, פה כל שערה זה משקל עכשיו. אומר לו, וואה, וואה, סליחה, אדוני, נתלשה שערה, מה נעשה? יש פה רק 2 שערות עכשיו. אמר לו, טוב, תעשה שביל באמצע. הספר בא לסרק, נפלה, נתלשה עוד שערה. אומר לו, וואה, וואה, נתלשה עוד אחת, מה לעשות? נשאר רק אחת. הוא קם, אמר לו, עזוב, תשאיר פזור, אני הולך הביתה. אתה יכול לצאת מהכל, אחי, שאלה מה אתה רוצה. אבן מה עשו הבונים הייתה? מה דיברנו היום? 1. אתה לא מזלזל בעצמך יותר. אתה פנחס. 2. זה לא הכוח שלך. תזכרו, זה לא הכוח שלנו. אנחנו לא עושים פה כלום, הכל זהו. גם הדברים הקטנים שאנחנו נראים שכאילו זה אנחנו, זה לא אנחנו. 3. ואת זה אולי לא הזכרתי בשיעור. תהפכו למצב טיסה. אתה יודע מה זה מצב טיסה? טלפון. לא שומע. נכון, אין קליטה, נכון? אין הודעות, אין טלפונים. תהפוך אחי בעולם הזה למצב טיסה קצת. תהפכי אחותי למצב טיסה. מה זה מצב טיסה? מה יגידו לך? כן, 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 תתקדמי. ידברו עליי? כן, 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 תתקדמי. יגידו לך, גנב, שקרן, רמאי, רמאי, שקרנית, שחקת אותה, סתם לא ידעתי, סתם ראיתי אותה בחוף ים, איזה ככה, ראיתי אותה במועד. תשמעי ככה, מצב טיסה, אין קליטה, אין קליטה, ממשיכים.
לא חס ושלום מזלזל, לא מזלזל. אבל מה עושים לנו, מה עושה לנו הביקורת? הביקורת יכולה להפיל בן אדם. לכן אדם צריך להיות ביקורתי עם עצמו, לא ביקורת כשהוא מפיל את עצמו, אלא מה אני אמור לתקן ומתקדם הלאה. ועתה אל תעצבו, כי חדוות השם היא מעוסכם, ועתה זה לשון תשובה. אל תעצבו, כי חדוות השם היא מעוסכם, השם רוצה שתשמח. קום, תשנה ותשתנה. בעזרת השם, אני רוצה לעשות אתכם פה מהלך רציני מאוד, של כמה קבלות, להרעיד את השמיים בעזרת השם. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל המצב לא פשוט בעם ישראל. לא פשוט. בסוף, בסוף יהיה תמיד טוב לעם ישראל, זה בדוק. אבל אנחנו צריכים הרבה הרבה זכויות. הרבה זכויות כדי להטות את הכף. מכל פינה בעולם מסתכלים עלינו, מסתכלים עם העיניים, כל האויבים, עם העיניים. אם אנחנו נהיה חזקים בזכויות, כמו שכותב רבנו בכי על הפרשה, שעם ישראל ניצחו במלחמת מדיין, הם ניצחו ולא נפקד איש, אחד לא מת. אומר רבנו בכי, איך יכול להיות? אומר רבנו בכי, הזכויות שלהם, הם היו שלמים במצוות. אם אנחנו נקבל קבלות אמיתיות, אני עושה פה עכשיו 10 דקות גג. קבלות, דבר אחד אני מבקש. לשבת ולהקשיב, ואני עושה את זה זריז, נעשה את הקבלות צ'יק צ'ק, ובסוף קבלת על מלכות שמיים, עד כיסא הכבוד אנחנו נצעק, שהשם ישלח את המשיח ברחמים. אמן. מי פה מהקהל, גברים או נשים, בחוץ, למעלה, למטה, מוכנים. מי שלא שומר שבת אולי. שבת הקרובה זה 2 פרשיות ביחד. מטות מסעה. אנחנו מסיימים את ספר במדבר, עוברים לספר דברים. שבת הזו זה 2 ציפורים במכה אחת. 2 פרשיות. אולי יש פה אנשים, אולי, נשים או אנשים, שלא שומרים שבת, השבת הזו יקבלו על עצמם, אחת הזו, הקרובה. שזה 2 הפרשיות ביחד. יש פה מישהו כזה, אני רוצה לברך. שבת. שבת. מה השם שלך, צדיק? איך? אילאי. מחיאות כפיים לאילאי הצדיק, כל הכבוד. עוד מישהו או מישהי, שבת. איך קוראים לך? רועי. בן כמה אתה רועי? איפה מחיאות הכפיים? רועי בן 10.5. רועי זה הדור הבא. יש פה עוד? מה השם, אחי? יגל דוד. מחיאות כפיים ליגל דוד הצדיק, כל הכבוד. שלכם אשדוד. יש פה עוד מישהו או מישהי, שבת, קרובה. עוד מישהו או מישהי. אני רוצה לברך. מה השם צדיק? איך? רהב, הבנתי. מחיאות כפיים לרהב הצדיק. עוד מישהו מהגברים או האנשים. שבת קודש. אותי ביני וביניכם. מה השם החכב? מאור הצדיק, כל הכבוד מאור. איזה עדיפים פה. יש למעלה מישהי? מה השם? אגם? אדר, חיות כפיים. זה נקרא יש שומרים ויש שומרים. יש פה עוד מישהו או מישהי לפני שאני חותם? מה השם? אגם. חיות כפיים. תנו לי מחיות כפיים, אז זהו. עוד מישהו או מישהי? מה? יאלי? טלי. כי ישמרה שבת, אל ישמרני, איי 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 איי, אותי לעולמי, בנו, בני. כי ישמרה שבת, תדעו לכם שכל שיר, עוזי וזמרת ים ויעילי, כל שיר שנשיר ביחד זה ישועות. יש פה עוד מישהו או מישהי שבת? מה השם אח יקר? אורן הצדיק, מחיאות כפיים לאורן. שמח בני בחלקך, לא תיקח גם את שלך. שמח בני בחלקך, לא תיקח שלך. השמחה תחייך, עולם לפניך. יש פה עוד מישהו או מי שאני מברך? דניאלה, או, מי שברך אבותינו ואמותינו יברך את מי שלקח על עצמו שבת, לא לזוז, אני לא סיימתי. לקח על עצמו שבת,
או לקחה שבת. שהקדוש ברוך הוא יגזור לכם זרות טובות. כל הרווקים, רווקות, זיווגים, הגונים. נשואים שלום בית ושמחה. זכו לאושר וכבוד. ברכה וישועה. השם יגביה מזלכם. זכו לאמונה באבא. כן רצון לומר אמן. קבלה שנייה. קבלה שנייה. מי מסוגל, מסוגלת? כולנו מסוגלים. שאלה אם אנחנו רוצים. שבועיים, שמירת נגיעה. אני כבר רואה יד ראשונה של בת ישראל למעלה מאחורה, וגם הצדיק הזה פה. שבועיים, אבא ואמא כמובן שמותר, זה אבא ואמא, סבא וסבתא מותר, אחים קטנים מותר, אבל לא דודים, לא חמה, לא חמותך, לא דודות. ירימו יד, שמירת נגיעה, שבועיים, אני רוצה לברך. כל הכבוד. מי זה אני אמר? בחוץ. גם אתם פה. אין ידידות, אל תגיעי פן תיפגעי. כל הכבוד לכל הבנות בחוץ. איפה מחיאות הכפיים לעם ישראל? רבנו שאג בקול גדול, אין שום יאוש, אין שום יאוש בעולם כלל. רבנו שאג בקול גדול, יאוש, אין שום יאוש, אין שום יאוש בעולם כלל. מי שברך אבותינו ואמותינו יברך את כל מי שקיבל וקיבלה על עצמה את הקבלה הענקית הזו, שהקדוש ברוך הוא יגזור לכם גזרות טובות, זיווגים וישועות, כל אשר תפנו תצליחו. כן יהי רצון לומר אמן. קבלה שלישית, נשים, מי מוכנה לקבל על עצמה בעזרת השם, מהבנות פה באשדוד, או אלה שלא מאשדוד ובאו, אם הולכת עם מכנסיים וכדומה, אנחנו עושים פה לקיץ, וזה המצווה היא כפולה ומכופלת, פי 100, כי זה קיץ, קבל על עצמה ל-26 ימים, את תיכנסי לחודש אב כמעט אלול, כמעט לחודש אלול עם חצאית עושים לה, 26 ימים, אבל שעוברת את הברך, אני רוצה לברך אותה בשם, כולם יענו אמן פה. האם יש פה מישהי כזו? הנה מאחורה, מה שמך? אביגיל, מחיאות כפיים לאביגיל. עוז והדהר לבוש עבר, תשחק ליום אחרון, לה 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 ללאי, די, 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 די. יש פה עוד מישהי? וואו, איזה כן, מקהלה. יעל? מי עוד? שיילי, מי עוד? מה השם? דבורה. חיות כפיים לעם ישראל, הבנות, כל הכבוד. אילו יהודי היה יודע כמה שאוהב אותו, לא שומעים, היה יודע שהשם אוהב אותו, היה שמח, שמח ורוקד 120 שנה, היה שמח. חבר'ה, אני לא יודע אם אתם יודעים, אני מבקש לכם דבר אחד, לא בשבילי, בשבילכם. מי שלא שר איתי, לפחות שימחא כפיים, לא בשבילי, אתם יודעים למה? כי רבי נחמן אומר, תוך כדי השירים תמחא כפיים. רבי נחמן אומר, כותב את זה בכמה מקומות, גם רבי נתן ברסלב, שכשאתה מוחא כפיים, אתה יודע מה אתה עושה? ממתיק את כל הדינים. אתה יודע מה זה אומר ממתיק את כל הדינים? זה אם חלילה וחס, סתם דוגמה, אדם חולה, רוצה צריך לתרופה, איזה אנטיביוטיקה, אימרה, נכון? במקום זה תחשוב ואוכל קליק, הוא נהיה בריא, איך? סבבה לו, לא? תביא עוד קליק, תביא מגנום, תביא, נכון? אומר רבי נחמן, אתה מוחא כפיים, רוקד או שר, אתה ממתיק את כל הדינים. אז אתה לא שר, אתה ביישן, לא יודע. לפחות נמחא כפיים ששרים. יש פה עוד מישהי? חצאית. שמירת נגיעה, מה השם? תאיר ציפורה ונועה. מצווה גדולה להיות בשמחה. בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות. איי איי איי. מצווה גדולה להיות בשמחה. להיות בשמחה תמיד. מי שברך אמותינו? צניעות? מה שאמרנו חצאית? מה השם שלה? אגם. כל הבנות שאמרתי רווקות? מי שברך אמותינו, יברך את כל הבנות הצדיקות שקיבלו על עצמן חצאית, שמלה, בעזרת השם צניעות, שהקדוש ברוך הוא יגזור לכן גזרות טובות, קר לכן אוצרו הטוב, כולו זיווגים וישועות, שמחת חיים, מזל ושפע, כן ירצה לומר אמן. גברים, מי מוכן 30 יום? שמירת הברית. הנה הראשון מחיאות כפיים. איפה מחיאות הכפיים הצדיקות? כל הכבוד. עוד ידיים, שמירת הברית. עוד ידיים. אשריכם ישראל. כל הכבוד. מי הרים את היד? אשריך. בסוף אני רואה את הצדיקים. כל הכבוד, אשדוד. כל הכבוד. איזה שיר מגיע לכם?
עתירה ישראל עתירה תיגו איי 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 מלוא עירה עתירה עכשיו כגור אריה לא אתה אני מבקש אנחנו לקראת סיום לא לזוז יש פה יהודי שאמר שהוא ממש חייב ללכת אבל הוא אמר לי אני רוצה לקבל עוד קבלה לפני שאני זז הוא מקבל על עצמו ועכשיו נפתח את זה גם לגברים וגם לנשים זאת קבלה אדירה הנה יש לך זכות הוא מקבל על עצמו בחודש הקרוב לא ללכת לחוף ים או בריכה מעורבת מי הגיבור הראשון אחריו או הגיבורה ירימו יד אני רוצה לברך אשריך אשריכם ישראל מי עוד כל הכבוד בחוץ טריבון על הפמיליה כל הכבוד אחי אשריכם בנות ישראל בחוץ אשריך צדיק יש פה באשדוד נפרד נכון יש אלטרנטיבה מאחורה יש בנות אין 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 מעורב לא בריכה גם מעורבת מי עוד מרים לי יד אשריך בחוץ למעלה איזה שיר? אירמיה, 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 מוגלו. אירמיה, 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 מוגלו. דוד מלך, חי וקיים. דוד מלך, ישראל, חי וקיים. דוד מלך, ישראל, חי. וקיים, לי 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 לי, דוד. מי שברך אותנו ומותנו, יברך את כל הגברים שקיבלו שמירת הברית וחוף ים וברכה מעורבת וגם את הבנות. הקדוש ברוך הוא ימלא שעות איתכם לטובה. רגע, דקה 92, זמן קציעות. קסם, גם שמירת נגיעה מחיאות כפיים לקסם. השם יתמלא על כולכם ברחמים. יזכה את כל מי שקיבל את הקבלות האלה לאור ושמחה. זיווגים וישועותכם ירצה לומר אמן. לא לזוז. רגע, אני פה. לא שומע? אפרת, שמירת נגיעה, מחיאות כפיים לאפרת. אני רגע, אני רוצה לברך, אבל אני שנייה. אחי... יאלי ואוריה? חופים מעורבים וברכה מעורבת, מחיאות כפיים לבנות למעלה. כל הכבוד לאשדוד, כל הכבוד. איזה קבלות, יאללה, לעם ישראל. בלי מכות, רגיבי. מה השם? רגע, שהיא לא תרביץ לנו. נועה? נועם! נועם ו? אסתר, אסתר המלכה, 26 ימים צניעות, מחיאות כפיים. כל מחיאות כפיים פה, כל החז ושלום האסונות והגזרות הקשות, שחז ושלום היו צריכים לבוא חלילה על ישראל, הכל על חיזבאללה ואיראן אמן. וגם השם יפנק את ארדואן בטורקיה קצת. אני רוצה לעשות עוד שתי קבלות, ואת הברכה נעשה כולל, לפני שאני מחלק ציציות וסידורים לבנות, סידורים וציציות לבנים. בבקשה, הקהל הקדוש. קבלה לנשים, קבלה לגברים, נעשה את זה זריז, לפני שאני מחלק דברים. מי מוכנה מהבנות, היום, להיות פנחס? מה זאת אומרת? אני אסביר. אם יש לה רשתות חברתיות, נכנסת לכל הרשתות, כל תמונה, סרטון, לא צנועים, כולל וואטסאפ בצד, לא יודע, כל תמונה שיש לה לא צנועה, היא מוחקת מההיסטוריה, מענן, ענן וערפה, לא יודע מה איפה, כל מיני שמירות, למחוק את הכל, אני רוצה עכשיו לברך אותה, וכולם פה יענו חזק אמן, כי זאת קבלת הקבלות. אפרת, ו? אפרת ונאור, ו? אורי ו? נועה? שי? מוריה? אוריה? מעיין? שם באחור, מי? מה השם? שילת? מעיין? מי שברך עם אותנו הקדושות? דניאלה, סייף, כחל ולאה. יברך את הבנות שקיבלו על עצמן את הקבלה, גם אם לא שמעתי את השם. השם יזכה אתכן לברכה והצלחה, זילוגים וישועות. תן לי רצון לומר אמן. גברים, מי מוכן מהגברים? שימו לב טוב מה אני מדבר איתכם עכשיו. יום אחד בשבוע למשך חודש. יום אחד בשבוע למשך חודש. אתה קם תפילת שחרית במניין, באיזה שעה שאתה רוצה? שלושה חודשים, כל יום אתה הולך?
ואני עושה פעם בשבוע. אתה לקחת כל יום? לא, לקחתי לך פעם בשבוע, אני הולך שלושה. כל הכבוד, השם ישמח לך. איזה אלופים. איזה שיר מגיע לכם? אל תירא ישראל, אל תירא, כי הוא אריה לא אתה, ואריה אם נשאר, מי לא יירא, מי לא יירא, אל תירא. מי שברך אבותינו ואמותינו, לא לזוז עכשיו, אני מחלק ציטיות וסידורים, יברך. את כל מי שקיבלה, כל מי שקיבלה על עצמת הקבלה מקודם שאמרנו, שזה למחוק תמונות וכולי, וכל הגברים הצדיקים שקיבלו עכשיו את הקבלה האדירה הזו, של פעם בשבוע, למשך חודש, לקום להתפלל במניין, 8:30, 8, תראו מניין שסבבה ונוח לכם. שהקדוש ברוך הוא יגזור לכם גזרות טובות, שמחת חיים, ברכה וישועה, השם יפתח לכם אוצרו הטוב, לזיווגים וישועות. כן, אני רוצה לומר, חבר'ה, מי אין לו פה ציצית, אני נותן לו עכשיו ציצית. מי אין לו ציצית? לא לזוז מהמקום, אני שולח לכם. זה שפע. תעביר לו. רגע, רגע, לא לזוז בנות, אני רוצה לתת סידורים. איפה מחיאות הכפיים לצדיקים? למה אנשים ישנים לי? מי אין לו? אין לו, רק מי שאין לו. מי שיש לו, לא להרים לי יד. מי אין לו? לעמוד, נעשה קבלת מלכות שמיים. בואו לידי, בואו, בואו לידי. בנות, מי מוכנה לקבל על עצמה, בעזרת השם יתברך, להתפלל כל יום ברכות השחר ו-18, דוד יביא לסידור. יש פה מישהי כזו? למעלה. דוד, תראה אם מאור או מישהו יכול לעזור לך עם הסידורים לבנות. רגע, רגע. מי אין לו, אין לו ציצית בכלל? מי אין לו? אין לו. לא יש לו. מי נמצא כאן ואין לו? רגע, כולם יקבלו, אבל אני קודם כל אלה שאין להם. כך. מי אין לו? אתה תופס? חבר'ה, בואו נקבל על מלכות שמיים. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הצליחה נא, אנא אדוני הצליחה נא. חבר'ה, החיילים צריכים שמירה והגנה, וגם אנחנו נעשה עכשיו ביחד שיר למעלות, גם הגברים והאנשים בחוץ ולמעלה, לעשות שיר למעלות מכל הלב, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ירחם על כל עם ישראל, אמן. ביחד. שיר למעלות, אשא עיני אל הערים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ, אל יתן למוט רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימינך, יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע, שמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם, ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.